עשיתי לו פוטנציאל. כן. וכל כל, כל אחד יש נשמה. אישי, ויש אומרים שקוראים נשמה קולקטיבי. שזה... או הכי טיפים, כמו דברים מהסוג הזה. לא יודע. לא יודע מה זה. רק זה עוד פעם, אפשר לראות שיש משהו קולקטיבי ומשהו אישי. והדימוי של קולקטיבי ואישי זה משתמשים ב-wood and trees. Wood בעצם נמצא בכל tree. ו-all the trees are made of wood. And each tree is individual into itself, yet the same substance, אותו חומר. אבל הם מאוחדים עם השורשים למטה. לא לגמרי אינדיבידואל. יכול להיות one tree here and another tree בקנדה. יש ביניהם תקשורת. זה כמו יער שמתחת יש לנו השורשים. כן. אז אנחנו לא באמת... העניין הוא ש... נעזור רק שנראה שזה הכל מווד. אנחנו לא נעשה אנלוגיה כל כך מבחינה מדעית לאובייקט. אז המחשבות מחשבות, עצמי נעיר אותן, ואם לא מאמינים להם ולא מזימים אותם, ולא שוקחים אליהם את השמן, את השמן שמעיר את המדורם, אז הם יכולות לבוא ולחלוף, ואז אני נשאר hopefully יותר ויותר מעצמי. בעצם במצב הזה אין הזדהות שגויה שאני קיימת בתור ישות נפרדת, אגו או מחשבה. כי כל המחשבות סביב הגוף הן בעצם בשירות האני שלא קיים, המחשבה האני שלא קיים. זה כמו האני הזה הוא בית סוהר, וכל מי שמתחזק בשירות בית הסוהר זה המחשבות והרגשות שהם סביב אותו אני. אני אוהב, אני לא אוהב. אני חושב, אני צריך, אני לא צריך. שזה, אני רוצה הנאה, אני נמנע מכאב. זה עכשיו כל האמונות שמתלוות, זה כל אלה שעובדים בשירות בית הסוהר. הם אחראים לתפעול, לתחזק את הבית הסוהר. ברגע שמזהים שהבית סוהר לא קיים, כל המנגנון שנבנה עלה, נגמר. כן? כי בעצם, למה נתתי דימוי של בית סוהר? כי אני קולה אותך בתוך איזה משהו שהוא דמיוני. בעצם הוא עושה את זה לעצמי. האני הדמיוני קולה את העצמי בזה שהעצמי נראה כאילו משתנה, מושפע, מצטמצם, למרות שהעצמי, שזה הוויה תאורה שלא משתנה, לא מושפע, תמיד חופשי ולעולם לא מצטמצם. ללא התחלה, ללא סוף, ללא גבול. אז זה יצר איזה בית סוהר דמיוני, ועכשיו יש לו משהו שמתחזק את זה, זה בשירות בית הסוהר. זה ה... סוערים והאנשים והשומרים וכל המבנה שמתחזק את הדבר הזה. זאת העבודה, להסיר את המכשולים האלה. לגלות אם יש, מי זה העני הזה, איפה, אם הוא קיים. ולראות אם כשמגלים שהוא לא קיים, כל השאר קורס. נכון? נתתי עוד דוגמה. מלך. כולם משרתים את המלך. קוראים למלך וברמקול המלך שומעים אותו. תבואו עכשיו הנה, אנחנו מתכנסים. תבואו ל... רק אף אחד לא פגש אותו. לא ראה אותו. הם לא מוצאים את המלך. רק מה, הם שומעים אותו? והוא מקרין את עצמו. רק פיזי, הם לא פגשו אותו. כשהם מתחילים להטיל ספק, כל השרתים שמנהלים את כל המלוכה הזאת, כל אחד שואל, רגע, אתה ראית את המלך? הוא אומר, לא, אני רק הכנסתי לחדר את האוכל. רק יש שם עוד מישהו שמביא. ואז שואלים אותו, ואתה ראית את המלך? והם מתחילים לגלות ש... רגע, אין פה מלך. לפחות הם לא מצליחים למצוא אותו. ואז הם מתחילים לחפש בכל המלוכה.
את המלך הזה. וברגע שהם מגלים שאין מלך, הם מפסיקים לשרת אותו. אין, הוא לא קיים יותר. האגו הזה באמת לא קיים, איפה יש לו כל כך הרבה כוח? רק מאלו, רק בגלל ש... בגלל האור של עצמך. הוא שואב את הכוח מעצמך. זה כמו להגיד, אנלוגיה הכי, הכי, הכי קרובה ומדויקת. איך זה יכול להיות שלמרות שלירח אין אור משל עצמו, בירח מלא הוא מאיר את כל האובייקטים של העולם? איזה כוח יש לו? ותראו איזה יפה הוא גם. בירח מלא הוא מאיר, הוא זוהר, הוא זורח, וגם אם אני מסתכל עליו אני אפילו לא יכול להפנים באותו רגע שאין לו אור, כי אני חווה ורואה שיש לו אור משל עצמו. אני לא מגלה שאין לו אור משל עצמו. ובעצם, אז לירח יש כוח או אין כוח? רק הירח הוא אובייקט, חפץ, שאין לו אור בכלל. הוא כמו אבן. כן? ואז אין לו באמת האור של עצמו. רק מה הוא? הוא מקבל את האור של שמש. אז המחשבה אני, היא מקבלת, היא הראשונה שמקבלת את ההשתקפות של האור. ואחרי שהיא מקבלת את ההשתקפות של האור, היא יכולה להאיר את כל שאר המחשבות. בדיוק כמו בירח מלא. ברגע שהאור של השמש משתקף על הירח, באור ירח מלא, נלך במדבר, אנחנו נראה את האובייקטים, צלליות, אנחנו נראה יותר דברים, שכשאין את האור, לא נראה. אז עכשיו, אז יש לו את הכוח או אין לו את הכוח? אין לו באמת את הכוח. כשאני מזוהה איתו, אז אני נותן לו את הכוח למרות שאין לו. בגלל ששכחתי מי אני. שכחתי את עצמי באמת. יש שכחה. אז כל פעם שנראה שיש לו כוח, יש ללכת ולחפש, רגע, איפה הוא? בוא נחפש אותו. ואני יכול לחפש אותו בתוך הגוף, זה כאילו הממלכה, ואני יכול לחפש אותו בתוך עצמי. נכון, כי הוא מופיע בתוך עצמי. לא, כי... עצמי מקרין עליו, לא בתוך העצמי. זה, העצמי זה כמו חלל. אז הוא מופיע, הכל מופיע בתוך החלל, נכון? בגלל זה שהוא... בגלל שעצמי הוא מקור של אור וגם מאיר את עצמו ואת הכל, והוא חסר גבולות, זה אומר הוא חדור בכל. אנחנו תופסים שמש ואור כאובייקט. זה לא. זה לא אובייקט. זה כמו חלל, שהוא מלא אור. זה כמו חלל שהוא מלא אור, וזה אומר כל דבר שמופיע בתוכו מואר על ידו. יש לי אולי שאלה שאני שותה מן הכפר, אבל מאיפה אנחנו יודעים, או מאיפה הידיעה שלך, שעצמי הוא כמו שאתה מתאר אותו? רק מחבלה. מהחוויה שלך? חוויה של עצמי. רק מחוויה. אחרת זה יהיה... אם אין חוויה, יעלה בתוכי הספק כמו שאולי עולה אצלך או אצל אחרים. מכיוון שהספק גם עלה בתוכי, והתבוננתי והמשכתי, וככל שהעמקתי פנימה לתוך עצמי, ראיתי את כל הספקות עולים. הם, פגשתי גם אותם, כי הם אלו, הספקות בהתחלה היו לגבי בכלל אם זה קיים. אחרי זה היה כשזה מתחיל לזור אם זה באמת אני. כן? אוקיי, כבר זה מקבל הבזק של זה, ויש איזו הכרה, ואז זה נעלם. אז רגע, זה אני או זה לא אני? אז יש גם ספקות לגבי זה. זה תהליכים שהם בעצם כמו... פריחה, התגלות או הבשלה לתוך הדבר הזה, לתוך עצמך. עכשיו, מי מפשיל? התודעה, לא אני. המחשבות. המחשבות, התודעה זה המחשבות. כן, זה הרצף שלהם. הם אלה שמפשילות להכיר בעצם מי אני ואיך לחזור חזרה לנוח בתוכי. כי בעצם הכמיהה של התודעה
זה לדעת את האמת ולהתמוסס בתוכה, נכון? לאט לאט אבל המחשבות משתנות. המחשבות בעצם... עברות סוג של טרנספורמציה? הטרנספורמציה אולי היא בידיעה. היא בידיעה. חוץ מזה, שום דבר טרנספורמטיבי לא מעניין עם המחשבות. מה זה אומר? לא משנה לאיזה גוון ואיזה, איך הם השתנו, אתה במשהו בתוכך מבין שזה כלום. זה תעתוע, זה אשליה. זה כמו, זה לא מנצנץ יותר כמו, זה לא היהלום. אם החיפוש של היהלום היה בעולם המחשבות, הרעיונות והאמונות, פתאום יש הבנה כתוצאה מתובנה וחוויה שזה לא שם. אז מפסיקים לחפש את זה שם, ואפשר לעזוב את זה. וגם לא מתייחסים ומגינים על איזה מחשבה, כאילו היא באמת חשובה או אמיתית. אז גם אם מתוך רגל נצמדים למחשבה, אחרי רגע רואים, רגע, מי בכלל נצמד לזה? זה יש איזה אני שמדמיין את עצמו שנצמד לאיזה משהו לחלוטין דמיוני. ועוזבים את זה. ואז ככל שחווים ומכירים את עצמך כעצמך כחוויה, הדבר הזה הוא הדבר היחידי שממשי. אז לא כל כך בקלות נופלים לתוך התעתוע שהדבר הלא ממשי הוא הדבר הממשי. וגם אם נופלים, כל פעם זה הזדמנות לבדוק אם רגע, זה אמיתי, זה אני, זה ממשי, או אני פה בעולם של דמיונות. ככל שזה נראה יותר מהר, זה כמו יש אור שהוא מסיר את החושך לגבי זה, נכון? הסיבה היחידה שאני מזוהה עם המחשבה, כי יש חושך. אני לא רואה שהיא לא האמת. אני חושב שיש שם נחש, אני לא רואה שיש חבר. לכן ההכרה והחוויה, או ההכרה בזה וההבנה בתוך התודעה, וגם החוויה הן מאוד מהותיות. טוב, אבל חוויה זה באמת או שאתה מגיע לזה או שלא. לא, אתה לא מגיע לזה, את כבר זה. הנה זה כל פעם עושה את הסדר. את כבר זה, זה כמו מתי תגיעי להיות אישה? כי עוד תהליך, עוד אנלוגיה שאפשר להשתמש זה להתקלח. מה אתה משיג בזה שאתה מתקלח? ניקיון. אז השגת משהו? זה מסתבר משהו אולי. רק אישלת את כל הלכלוך, לא? לא השגת חזרה, אתה נקי, זה הנקודה הפתיחה שלך. זה היסוד, זה הבסיס. עכשיו יצאת ונדבקו אליך כל מיני דברים והתלכלכת. מה השגת שהתקלחת? מה השגת? כלום. הסרת את המיותר. נכון. כל הדבר, כל התעוררות בעצם, התעוררות לעצמך היא לא דבר שאתה משיג, היא דבר שבעצם הוא התנקות ממה שאתה לא. כן, לא, דרך המקלחת לא איבדתי את עצמי עכשיו ואת מה שלא היה, רק כל מה שלא אני ירד. ואם הוא לא ירד, שפשפתי אותו חזק עד שהוא ירד. כל מה שהוא לא עצמי. כן, פה אני מדבר על הגוף הגשמי אפילו. מה שלא נדבק וכיסה, נכון? נניח הייתי צבעתי. עכשיו פתאום כולי בצבע ורוד, בגוף הפיזי.
ואז אני אומר, הנה, זה אני, זה הצבע שלי. ואז מישהו בא ואומר, היי, בלבלת, בוא אני אביא לך איזה סבון. ואני מתחיל לסבן, ואני פתאום רואה, היי, יש את הצבע של האור. אז הסקתי את הצבע הזה? או שהוא כבר היה? הוא היה. הוא היה, זה הראשוני, זה הבסיסי. עליו יכולים להיצבע עוד כל מיני. צהוב וכתום ואדום ועוד גוונים ופתאום. רק זה לא הדבר המקורי. זה לא הדבר הראשוני. אז את עצמך תמיד הוא הדבר הראשוני. אז הדרך להסרה, כאילו, מה שעכשיו אני מתרכזת בו, איזשהו זמן, באמת לבחון את המחשבות. לראות את התעתוע שלהם. נכון. שיש מחשבה לא מועילה, אני ממש לא, לא מתמסר לא להזין אותה. זה באמת עושה הקלה עצומה. נכון. זה שלב אחד. כן, אוקיי. זהו, זה מה שיש. אז בשלב השני, כשמסירים, הולכים לשורש, סביב האני, בעצם מגלים שהאני הזה, שנראה כל כך אמיתי, בעצם לא קיים. כי כל אחד עכשיו מוזמן אפילו לרגע לחפש איפה משהו קורה לעצמו, אני, אישי, אגו. איפה הוא עכשיו? תראו אם אתם יכולים למצוא אותו. רק תחפשו, תסתכלו פנימה. מה מצאתם? לא מצאתם. עוד רעיון במחשבה. איזה? שאני אני, שאני אגו, ש... מה, אז איך, מה פגשת? מחשבות. איזה? שאני קיימת. אוקיי, רק זאת הייתה תחושת הקיום? לא, זה היה רק מחשבה. איפה היא הופיעה? במחשבה. המחשבה לא יכולה להופיע בתוך מחשבה. בשדה של, של הראש, של הגוף. זו הייתה החוויה שלך? פגשתי את אני דיוויה. פגשת? בגוף, כן. בואי אני... פגשתי במחשבה. אוקיי. את רוצה לפגוש אותה עוד פעם? כן, אני. כן. אז אל תזוזי. אל תזוזי בך, בסדר? רק תעני. אז את פוגשת את הדיווי עכשיו? עכשיו ברגע זה לא. רק אם אני אעלה את המחשבה, אז... בסדר, מה אז את פוגשת, כן? כשאני מעלה את המחשבה. אל תזיזי את הראש. כן. איך דיוויה מופיע. את זזת. נכון. תחזרי חזר. איך דיוויה מופיע. קשה לי לראות עכשיו, כי אני לא זזה. אוקיי. אז מה את כן רואה? מה את חשה? כל המוזמנים אותו דבר לעשות בתוך. מה? איפה כל אחד איכשהו מדמיין את עצמו, תופס את עצמו? כשאני עוצרת קשה לי לראות או להרגיע. אני זזה בי. עוד פעם, תחזרי. בסדר, אז ש... כשאני זזה כביכול, אז יש את המחשבה, אני יכולה לראות את המחשבה. איזה מחשבה את רואה עכשיו? עכשיו אני לא רואה שזה בלק אאוט, שזה... לא בלק אאוט. זה לא קיים. מה את כן חשה? אין כלום. ואין ריק. רק את... קיימת או לא קיימת?
מה התחושה? קיימות? עדות? נוכחות? נוכחות. נוכחות. עדות. אוקיי, ולמה הנוכחות הזאת נוכחת? לעצמה. אוקיי, ועכשיו יש מחשבה? לא. ועכשיו תדמייני דיפיה. אל תזוזי, תדמייני. תזמיני את הדמיונות של מי זו דיביה. אוקיי. מה את רואה? מחשבות. איזה? איך דיביה נראית? אז אני רואה תמונה של איך שאני נראית. אוקיי. ואיפה התמונה הזאת מופיעה? בתוך מה? בתוך הראש. איך את יודעת? רגע, בראש של התמונה? את רואה איזה ראש? בדמיון זה בראש שלי. רגע, איפה? המחשבות נמצאות בראש. איפה דיביה? תחפשי את דיביה בראש, אה? אוקיי. את מוצאת דיביה בראש? כרגע אני לא יכולה לראות תמונה. אוקיי. ואז... אוקיי, תביאי דיביה. כן. את רואה תמונה? יש לי כבר יותר רעיונות על דיבי, על הדבר הזה. ואיפה הרעיונות האלה מופיעים? מישהו יגיד בראש במחשבה. מה החוויה שלך? את חווה את הראש? זה אבסורד, בדמיון, כן. אז את מדמיינת את הראש, רק, אוקיי, ואת חובה חשה... איפה זה מופיע? נו, כן, איפה זה מופיע? ישנה איזה נוכחות, לא? הבנתי, בתוך מה זה מופיע? כן. בתוך מי המחשבה מופיע? בתוך מי? מה את חשה? את חשה את עצמך או את חשה את התמונה המנטלית של דיביה? זה תלוי מאיזה נקודת מבט. בכל נקודה שתבחרי. את יכולה לראות תמונה מנטלית של דיביה? כן. אז מה את רואה? תמונה. איזה? היא תמיד תהיה מהעבר. כן. אז מה את רואה? תמונה. אוקיי. ואיפה התמונה הזאת מופיעה? מי יודע? מי רואה את התמונה? דיביה רואה את עצמה? מי רואה את התמונה שאנחנו קוראים לה דיביה? אני לא רואה את התמונה. מי רואה את התמונה? הזיכרון. זיכרון. איפה הוא מתקיים? מי רואה את זה? את לא צריכה את רואה, תעלית עוד פעם את התמונה. אני רואה אותה. את רואה אותה. מי רואה אותה? זה לא זיכרון. את רואה אותה באותו רגע שהיא מופיעה, לא? כן. היא נמצאת או כבר נעלמה? נעלמה. אוקיי. אוקיי. אז מי רואה אותה? אני? לא יודע. אני מדווח לך שאני לא רואה. אוקיי. אז מי רואה אותה? קשה לי קצת לעשות את ההפרדה. לא מתבקש לעשות שום הפרדה. מה התחושה, מה החוויה? בסדר, את יכולה לעצור עם זה, להיות עם זה, כל אחד שיבחן את זה בינו לבין עצמו, בתוכו. אבל התחושה והמחשבה וההוויה היא לגמרי הזדהות עם הגוף. אם אתה שואל אותי מי אני, כן. זה אני. אוקיי, ואם לא תזוזי לרגע, אל תסתכלי על הזה. אני עדיין מרגישה את עצמי. את מי? את עצמי. שזה מי? אל תזוזי. מה את מרגישה?
תתארי, מה את מרגישה? אני מרגישה את עצם הזנב שלי, אני מרגישה את הברכיים שלי. אוקיי. את הכאב בשן שלי. אוקיי. ואז את יכולה לבחור מקום אחד שאת מוכנה להסתכל פנימה לתוכו? כן. יופי. מה את רואה כשאת מסתכלת פנימה? לאן את מסתכלת בגוף? בברך הימנית שלי. יופי. מרוכזת שם? יש לך מחשבה? לא. אז במה את מרוכזת? אני מרגישה אותה. מרגישה את הדופק שלה. אוקיי. ויש לך מחשבה? לא. מה את חשה? סוג של כאב. אוקיי. זה מלפנים או מאחור? ברקע הכאב או הוא הראשוני? לא, הוא ברקע. אוקיי, אז מה יש לפניו? מה נמצא לפניו? רואה. אם הוא ברקע יש משהו? פניו. את יודעת להגדיר את זה. אוקיי. רק את חשה את זה. כן. את לא יכול, את לא מדמיינת. לא. לא. ואפשר להגיד שאת חשה, שאת קיימת. כן. נכון. ואת חשה שאת מודעת גם לקיימות הזאת? כן. אוקיי. וזה משהו שקט? כן. אוקיי. והוא מושפע מהתחושה? לא. לא. אבל זה כאילו לא נפרד מהגוף שלי. כי זה לא. זה לא נפרד מהגוף שלי. לא, עצמי לא נפרד מהגוף. אוקיי. רק השאלה, אם כשאין מחשבה, הגוף הוא שלך, כשאת חשה את, את השקט הזה. שאני ממש ממש התרכזתי בשקט הזה, כאילו ממש כמה שניות אחרי השאלה האחרונה שלך על הברך, אז גם לא הרגשתי את הכאב ברקע. כי? כי זה מילא את הכל. נכון. מה זה אומר? שהוא מלא בפני עצמו. אבל זה לא מנותק מהגוף, כי זה משהו שנורא קשה לי לתפוס. ברור שלא. אי אפשר לתפוס את זה במחשבה. אפשר לחוש, רק בעצם חשים... תראו, החסד הגדול שיש לאדם בגוף פיזי, שהוא יכול לחוות את עצמו, שזה מעבר לשם וצורה, בגוף פיזי, הוא יכול לחוות את עצמו בתוך הגוף הפיזי. ומעבר לגוף הפיזי. כן? אז הוא חלק, אבל הוא לא רק. מי? העצמי. לא, אין לו חלקים. מה שמופיע בתוכו הם החלקים שלו. אז הגוף מופיע בתוך העצמי. נכון, כמו המצלמה וכל האובייקטים שפה בחדר, הם מופיעים בתוך החלל, רק החלל לא, הוא לא מחולק בגלל זה, הוא לא מתחלק. הוא יכול להתחם, נכון? כן. כי הבית תיחם את החלל, רק החלל בתוך הבית, מחוץ הבית ובתוך הקירות הוא אותו חלל. אוקיי. אז העצמי, הוא נמצא בכל מקום ואין מקום שהוא לא נמצא, הוא חדור בכל. זה אומר, הוא בתוך הגוף, מחוץ לגוף, או אנלוגיה מאוד פשוטה לראות, זה דוגמה של, אוקיי, ניקח כוס. כן? עכשיו, בתוך הכוס יש אוויר. מחוץ לכוס יש אוויר. האם האוויר מחוץ לכוס שונה מהאוויר בתוך הכוס? לא. ואיפה הכוס נמצאת? בתוך האוויר. בתוך האוויר, נכון? למרות שיש לה אוויר בפנים, הכוס עצמה, אם האוויר נמצא, איפה? נמצאת? בתוך האוויר. כן. נכון? אותו דבר הגוף. העצמי בתוך הגוף, מחוץ לגוף, רק הגוף נמצא בתוך העצמי. עצמי זה מי שאת. עצמי עצמו הוא נפרד? לא יכול. יש הרבה עצמי? לא. זה כמו לשאול, החלל, יש הרבה חלל?
הרבה חללים? לא, אין הרבה חללים. רק כשמתחמים אותו, אפשר להגיד, הנה יש את החלל הזה, עכשיו נבנה עוד בית, יש גם את החלל ההוא. אחרי זה ניקח עוד בית ויש את החלל ההוא, ואחרי זה ניקח קופסה ונגיד שיש את החלל ההיא של הקופסה. רק בעצם יש הרבה חללים או הרבה אובייקטים בתוך החלל. שגם בתוך הגוף יש הרבה חלל. כן, רק העצמי הוא בתוך הגוף. כשאין מחשבה, בגלל זה אני מזמין אתכם, תחפשו את המחשבה אני שמאמינה שהיא נפרדת בתוך הגוף. יכול להיות ש... אז בעצם אין עצמי ספציפי, אלא עצמי הוא אוניברסלי. הוא אפילו מעבר לאוניברסלי, רק אין עצמי ספציפי. תמיד שזה נהפך להיות ספציפי, תדעו לכם שזה אגו. כי כל מה שהאגו עושה... קודם אמרת על הנשמה, שזה... בסדר, נשמה היא רק חלקיק של האגו, אז זה אותו דבר. אנחנו... הנשמה שייך למחלק את האגו? כן, כי היא מורכבת מהאגו. לא? הנשמה זה עוד שם... חשבתי שזה הפוטנצ... שזה העצמי כבר... לא. מתגלגל, או לא משנה... לא, מתגלגל זה אומר עובר שינוי, נכון? כן. עובר שינוי, זה לא יכול להיות העצמי. העצמי הוא לא משתנה, תדעו לכם. אם זה מתחיל ונגמר זקן, צעיר, כל עולם הזמן, זה אומר שזה מתקלה ומשתנה, נכון? אז העצמי של כולנו... אין עצמי של כולנו. לא, זה כמו להגיד, רגע, החלל של כולנו הוא מחובר? הוא לא של כולנו. הוא לא של כולנו. נכון. דבר ראשון, הוא לא של כולנו, נכון. הוא לא של אף אחד. נכון. הוא, כן. הוא גם לא מתחלק כשיש עוד אובייקטים נכנסים בתוכו. החלל לא מתחלק עם אף אחד. העצמי לא מתחלק עם אף אחד. הוא לא נהפך להיות פרטני, אישי. עכשיו, כל אשליה נופלת על האישי, על הפרטני, שהיא נקראת המחשבה אני. זה אפילו לא אני גוף, כי אני יכול גם להתקיים בלי גוף, או מתקיים בלי גוף. יש לו גוף, רק יש לו גוף מופשט. כי בעצם מה שאת ראית כדיביה, זה היה תמונה מנטלית מופשטת, כמו שאת רואה בחלום. והתמונה המנטלית הזאת הופיעה בתוך ההוויה של מי שאת באמת, אותו עצמי שלא משתנה. עכשיו, התמונה המנטלית מופיעה בתוך העצמי, ועכשיו היא אומרת, אני רוצה להשיג את עצמי. זה כמו דג בתוך האוקיינוס סוחב, והוא אומר, אני חייב להשיג את האוקיינוס. אני לא יעצור ולא ינוח עד שאני אגיע לאוקיינוס. ובתוך האוקיינוס שוחה, הוא לעולם לא בעצם גם יהפך לאוקיינוס. המחשבה אני לעולם לא תהפך לעצמכם. כל מה שיכול לקרות, היא תיעלם לתוך עצמכם. היא תתמוסס לתוך מי שאתם באמת. למה הזיכרון של אני מוגבל לכל גלגול? כי זה מזוהה עם הגוף, וגם בשביל... איך הזיכרון לא צריך להיכנס לתוך זה בשביל לנבור, וזה לא בא ב... למה זה לא נגלה? למה זה לא גלוי בעצם? כי הנפש שמזוהה עם הגוף לא תוכל להכיל את זה. תארי לך כמה פסיכולוגים יהיו פה על הכדור. כולם יהיו פסיכים ולא פסיכולוגים. כי תארי לך תינוק, הכל ייפתח לו. גם ככה זה נפתח לו, נגלה לו. מאיפה מופיעים לו כל הפחדים שהוא מתחיל לחלום? יש לו כבר רשמים, ישנים, שפועלים לו במצב חלום, נכון? אז הסיבה שפה האנשים היו מסתובבים משוגעים, בטירוף.
בסדר, רק זה אומר בלי יכולת להכיל את זה. כי לפעמים כשאנשים גלגולים נחשפים להם, והם מזוהים עם המחשבה, הם רואים דברים, תמונות, זוועתיות, הם לא יכולים להכיל את זה. בגלל שהם מזוהים עם התמונה כמי שהם. הם לא מצליחים עדיין להיות ביכולת של רק לתצפת על זה, להיות בעדות, לאפשר לזה להשתחל. מה זה טראומות? זה אותן תמונות מנטליות חוזרות, ריפליי, על פליי, הן חוזרות עוד פעם ועוד פעם, וכל פעם מחדש התודעה חיה את זה כאילו זה קורה עכשיו. זה מה שקורה לאנשים בהלם קרב, בכל מיני... קל לעבוד עם אנשים כאלה אם הם רוצים לדעת את האמת ויש בהם נכונות. כי כשהם יוכלו להסתכל לתוך מה שהיה, ויהיה מספיק, תהיה שם מספיק נוכחות, או נוכחות ליד שתוכל לתת הכוונה, שזה לא קורה עכשיו, שזה בעצם לקוד, עכשיו עולה ומשתחרר, גם אם זה הגוף עובר את ההזדהות מחדש, חווה את זה, זה משתחרר להם. כי מה הם מפחדים? הרי איך אני משמר משהו? בזה שאני מתנגד אליו. בזה שאני מדחיק אותו, אני משמר את האנרגיה הזאת, תחוסה, לקודה. ברגע שמאפשרים לדבר לעלות, הוא משתחרר. עכשיו, אני השתמשתי בהלם קרב, רק זה כל מה שהתודעה אומרת, טראומות, זה אותו דבר. לא משנה מה. ומה, גם כשנפתח הסחר גם לראות תמונות מנטליות מגלגולים, ואתה בעצם מזהה שזה עם גופים אחרים, אתה מזהה שבכל גלגול יש מלא תמונות שהן נגמרות באיך שאנחנו מגדירים לא טוב. כל מיני אירועים קורים. כשאתה רואה את זה, אתה אומר, אוקיי, איזה טראומות היו? מה לי שאני עדיין כל כך מתחזק ומאמין שזה קרה לי? מה קורה? יכול להיות, אתה רואה, גלגול פתאום נכנס לך חץ פה, יוצא מפה. אוקיי, גלגול אחר יורים בך, גלגול אחר חותכים את הגוף, גלגול אחר... רגע, אתה אומר, אוקיי, בסדר. עכשיו, למה לתודעה קשה לראות את זה? כי מה היא מאמינה? שזה היה באמת. שהיא גוף פיזי. אז היא ישר מזדהה עם זה, וישר זה לוקח אותה במקומות, לא, הרי ממה אני נמנע? כשאני פוגש משהו מבחוץ, אני מפחד לך שאני אחווה את זה, לא? אני מפחד שאולי זה יקרה לי. עכשיו, למי אני מפחד שזה יקרה? לגוף. הכל זה סביב הגוף. אז כשאני רואה תמונות מנטליות, הרי כל מה שקרה לכל אחד פה בחייו, כל מה שנשאר אצלו, זו תמונה מנטלית קפואה. מה זה אומר? קפואה, אין לה חיים יותר. אין לה חיים. תמונה. תמונה זה אומר, זה לא הדבר האמיתי. אין לה חיים. אם יש פה נמר בתמונה, הוא לא יקפוץ ויתחיל לאכול אותנו פה. אין. אין. צילמו את הנמר הזה, או ציירו אותו, כי הוא היה באפריקה שם משוחרר. מישהו הסתכל על הראייה האמיתי באותו רגע, צייר אותו. בסדר? אחרי זה, עכשיו יש לנו את הציור, והציור הוא כל כך אותנטי ואמיתי, שאנחנו נכנסים לבית, ואנחנו רואים, טק, סוגרים את הדלת, וואו, יש אריה בחדר. ואז בא לבית יוצא, מה אתה מפחד? הוא אומר, אתה לא שמת לב שיש לך אריה בתוך הבית? אז הוא אומר, בוא, אני מבין שזה נראה לך אריה אמיתי. בוא רגע תביט לתוכו, בוא תסתכל, בוא תיגע בו, שתכיר, תבין, תחווה שזה ציור, וזה לא אמיתי. כן, בוא תראה, אז פה כל העבודה, בוא רגע תראו, כשהמחשבות נראות האמיתיות, בואו רגע תיגעו בהן. בואו רגע תבחנו אותן.
בואו רגע תבינו, תפנימו מה זה המחשבה הזאת ותחוו מה באמת קיים. אותו דבר, אין הבדל. אין הבדל, רק מה? פה אנחנו רגילים על הגשמי לעשות את זה, נכון? כי אם אני אשים פה נחש, כולנו לא נזוז אולי, בייחוד אם הוא ארסי. ואז מישהו יבוא ויגיד, סתם צחקתי, זה נחש מגומי. ואז אנחנו עדיין לא בוטחים. אני לא בטוח, אולי זה לא, אולי הוא עובד עליי. אני צריך להאמין לו. עדיין אין לי ביטחון, יש לי ספק. כל עוד אני צריך להאמין, יש לי ספק. עכשיו הוא בא ומתקרב, ואני מסתכל, ואני רואה שהוא נוגע בו, הדבר לא זז. ואני מתחיל לראות שאיך שהוא נוגע בו הוא מחומר אחר. ואז הוא מרים אותו ועושה ככה, ואני רואה איזה דבר לא חי, זה גומי. כי אני מזהה ומכיר מה זה גומי, בסדר? עכשיו הוא אומר, בוא, אתה רוצה לגעת? יכול להיות, המראה עדיין מרתיע אותי. רק אני עוזר אומץ ואני נוגע בו. Okay. ואנחנו מעבירים את אותו נחש בין כולם. ועכשיו אנחנו ניקח את אותו נחש ונחזיר אותו באותו מקום שהוא היה. האם אנחנו נהיה מושפעים מהנחש שלא קיים? עכשיו, לא השתנה שום דבר. לפני זה היה נחש פה גומי? כולנו רעדנו מפחד. לאחר מכן, נשאר פה הנחש מגומי. כולנו משוחררים ובכלל לא מתייחסים אליי. איזה תהליך קרה בשביל שנשתחרר מהנחש? ידיעה. אז קודם כל ידיעה. הפנמנו את הידיעה, הייתה לנו תובנה. מה זה אומר? הוא בא ואמר לנו שהוא יודע שזה מגומי. זה שאני, הוא ידע, הוא עכשיו פתח לי את החלון לטיל סימן שאלה, שאולי, אולי שמה שנראה לי אמיתי כל כך, הוא לא אמיתי. אחרי זה הוא נגע בו, מההבנה שהוא שיתף, נהייתה לי תובנה. נכון? זה אומר, פה באנלוגיה אני אצטרך לגעת במחשבות ולראות את זה. אחרי שהייתה לי תובנה, כתוצאה שהוא נגע, ברגע שאני נגעתי בזה, חוויתי. אני כבר לא מאמין, וגם אין לי ספק. כי גם עכשיו אני אחזיק את זה, ומישהו יגיד לי, אפילו כל האנושות תבוא, ואני אהיה יחידי, תבוא ותגיד לי שהנחש הזה, שאני מחזיק ביד הוא אמיתי, והוא תכף יקיש אותי, איך אני אתייחס אל מה שהם אומרים? אני אתייחס אל בהבנה, שגם אני הייתי במקום הזה, מוטעה ומבולבל, וגם אני האמנתי, לזה שזה אמיתי. אז אני אפילו יתייחס אליהם בחמלה, בהבנה, ומי שירצה לראות, בעצם אני אוכל לכוון אותו, אפילו לא להעביר אותו, לתת לו הכוונה ואת ההזדמנות שהזדמנה לי להבין שתהיה לי את התובנה ותהיה לי את החוויה שזה לא אמיתי. אותו דבר קורה פה. אין הבדל. רק דבר אחד, זה הכל במופשט. פה אנחנו נותנים דוגמה בגשמי, וכל העבודה היא בתוככם במופשט. בתוך עצמכם. מכיוון שאנחנו אולי לא כל כך רגילים, או תרגלנו לעבוד עם המופשט, אז בהתחלה אנחנו יותר מתועתעים על ידו. זה הכל. רק ככל שתהיה רצינות, נחישות, אותנטיות וכנות, ובאמת הכמיהה לראות את האמת, אז זה יתגלה, ויתגלה, ויתגלה, ויתגלה. יש לי בעיה בעיניים, שאני לא רואה טוב. עם משקפיים, בלי משקפיים, זה יותר חמור. אז נחסכת. ומה? נחסכת. מה זה נחסכת? מה זאת אומרת נחסכת? זאת אומרת שחסכו ממך. תחוש את זה.
מה זה נחסך? איך תגיד עוד צורה בעברית? מה זה... זה טוב או לא טוב? אני... לא, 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 בלי סיפור. זה טוב או לא טוב? לא טוב. אוקיי. אני רואה משהו אחר. מה זה? אני רואה שזה מתנה. במקום שתצאי החוצה, תוכלי להפנות למקור האור, פנימה, לעצמך, את המבט. כי עם העיניים את יוצאת לאור חיצוני. לצאת החוצה לאור החיצוני לא יגלה לך את מקור האור שזה את. אז נחסכת. בזה שאוקיי, עוד דבר נסוגר עלייך בשביל להפנות המבט פנימה. כי אם לא עכשיו, מתי? אם לא עכשיו, מתי? אז אני לא יודע מה אני צריך. מה אני צריך בגשמי בשביל שאני אתעורר לעצמי. אז כל מה שקורה זה מה שאני צריך בשביל להתעורר לעצמי. אם אני מבין שאם אני מאבד משהו, אני דבר ראשון לא, כנראה לא צריך אותו, כי אחרת לא הייתי מאבד אותו. דבר שני, זה לא יכול להיות מי שאני, כי את מי שאני אני לא יכול לאבד. זה נצחי. כן? אז אם השגתי ראייה, אז ברור שאני אאבד גם את, ראייה, את הראייה בתוכי. החיצונית ראייתי. רק הראייה החיצונית לא תשחרר אותי. היא לא תשחרר אותי. אז גם אם לאדם יש את הפחד, כמו מישהו יגיד לי, אני נכה פיזית. היא אומרת, יופי. אתה לא צריך לזוז פיזית. התנועה היא בפנים. תניע חזרה את התודעה לתוך עצמך. תן לה לנוח שם. גם אם אתה פיזי ואתה לא מבין את זה, אז לא תנוח. זה שהגוף לא זז, אתה לא במנוחה. אז תיקחו לכל דבר, אם אתם באמת מבינים את זה, אז מה זה משנה מה קורה בתפאורה? איך שאני בדקתי את העניין בתוכי, זה כאילו אין לי אומץ להסתכל לדברים, לעצמי באמת, לכן אני כאילו לא רואה. רק אם תשאלי האם את יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת, אז זה לא אמיתי. זה רק סיפור. אז אם הסיפור הזה עוזר לך באיזושהי איזה דרך, תמשיכי לדמיין שזה אמיתי. עדיין זה לא עושה את זה אמיתי. זה רק סיפור, רבותיי. התודעה, כל דבר כמעט שקורה, היא מספרת לעצמה סיפור, סיבה ותוצאה. והיא ממציאה לה מה המתני ומכיוון בשביל לרצות או להסביע את רצונה. רק אנחנו לא יודעים מה הסיבה. אז ואנחנו לא צריכים גם, כי זה לא כל כך משנה. זה לא משנה. אז מי שלא מבין, אז יהיה לו קשה להפנים את זה. מי שבאמת מבין, הוא מבין, וואו, הנה, עוד הזדמנות ניתנת לי. האם אני הולך, האם אני הולך להכיר בהזדמנות הזאת, או שאני הולך להילחם עם ההזדמנות הזאת? עדיין ההזדמנות הזאת לא אומר שהיא תשתנה. כן, אני יכול להילחם עם המצב הבריאותי של הגוף. זה לא אומר שהמצב הבריאותי יקרה כמו שאני רוצה שהוא יהיה. וגם אם אני מדמיין שכן, הגוף מהרגע שהוא נולד הוא רק לכיוון אחד. מוות. כן? הוא רק בתהליך בעצם, אם אנחנו מסתכלים על גוף פיזי, הוא נולד, הוא צומח, בתהליך הזה הוא משתנה, מתבלה ומת. אז אם אנחנו מבינים את טבע הדברים, אז ברור שאנחנו רואים שהאובייקט עובר דרך הטבע הזה.
אם אנחנו רוצים שהוא יהיה אחרת מהטבע, אנחנו בכלל לא רואים את הדברים כמו שהם. זה אומר, אנחנו בכלל חולמים. אנחנו לא רואים את טבע הדברים. כמו שהדברים הם, בין אם אנחנו מקבלים את זה, ובין אם אנחנו מתנגדים את זה, לזה, לא משנה את טבע הדברים. לכן רק האגו ממציא ומדמיין בעיות. כי אז הוא התעסק בלנסות לפתור אותם. ואז הוא מתחזק שהוא קיים. ואז אפילו לא עוצרים לבדוק איפה. בוא נראה אם הוא בממלכה שם. האם המלך נמצא שם. בוא נראה אם הוא קיים בכלל. לא, לא בודקים. וכל עוד לא בודקים את זה, הוא ממשיך להיות השחקן הראשי. אוקיי, אז...